שלום לכם, אתם מצטרפים אלינו לעוד תוכנית של העימות כאן בפארק הלאומי ברמת גן. איזה עימותים יש לנו להיום? אנחנו נדבר איתכם גם על ועדת חקירה לפרקליטות, גם על הסגרים הליליים ולקינוח עונש מוות למחבלים בעד ונגד. כדאי לכם להישאר לכל אחד מהעימותים הללו. אנחנו כאמור מתחילים עם העימות הראשון שלנו להיום, פרקליטות, מערכת המשפט, המשטרה. האם צריך לעשות ועדת חקירה מקיפה ממלכתית שתבדוק את כל הנושאים הללו לאור החשיפות האחרונות של עמית סגל ובאופן כללי על כל ההתנהלות בתיקי נתניהו ובכלל? הבאנו איתנו שני אורחים שינסו לשכנע אתכם בדעתם, בואו נכיר אותם. שלום לך פיני. שלום וברכה, ערב טוב. בוא תציג את עצמך מעט לצופים בבית. שמי פיני ג'ורג' מפתח תקווה, אני עיקר עיסוקי הוא בספורט, יוגה, שירה, ריקודים, זמרה. ואני נכנסתי לפוליטיקה עקב זה שראיתי שמערכת המשפט בלשון המעטה לא צודקת, יש הרבה מה לשפר, מה לתקן, והכי גרוע שהיא מוטרגת ולא נותנים לבדוק אותה ולנסות לשנות משהו שם. הבנתי אותך פיני, אז מיד אנחנו ניתן לך לפתוח את דבריך. בתיה, מה שלומך? בסדר, נחזור לפה. נהדר, אנחנו שמחים כמובן שחזרת. בואי תציגי את עצמך לצופים בבית. קוראים לי עורכת דין בתיה כהנא דרור. אני עיקר עיסוקי זה בהתנהלות מול בתי הדין הרבניים, במיצוי זכויות נשים, בכל הממסד הדתי ובכלל. זהו. נהדר, אז מיד ניתן גם לך לפתוח את דברייך. אני רק רוצה להזמין אתכם בבית, להיכנס כבר עכשיו לאתר ולאפליקציה. להתחיל להערך להצבעה, אנחנו מיד מתחילים, נרצה גם לראות בתגובות מה דעתכם לגבי התנהלות הפרקליטות, מחש וכל מערכת אכיפת החוק, האם לדעתכם צריכה להיות ועדת חקירה ממלכתית שתבדוק את הדברים הללו. יש למישהו מכם העדפה, מישהו רוצה להתחיל, משהו? פיני, אנחנו נתחיל איתך, 90 שניות ראשונות, תסביר לנו למה חשוב לדעתך לעשות ועדת חקירה מקיפה בנושא, 90 שניות בבקשה. אוקיי, לדעתי צריך להקים ועדת חקירה ממלכתית, שהדיונים שבה יהיו בלתיים פתוחות, חשופים לקהל, והקהל ישפוט, כי האמת היא שמה זה מינוי ועדת חקירה? ממנים שופטים שמאג'נדה שלא לפי דעתנו, דעת הרוב בקלפי. ואז לדעתי חובה לנהל את הדיונים בלתיים פתוחות, עם מצלמות, שהעם ישפוט ויראה את הדברים. ועדת חקירה ממלכתית, יש לה שיניים גם. היא יכולה להחליט לפטר חוקרים, לשנות דברים בחוקים, ובאמת לטובת הציבור, ואין מה לפחד מבדיקות. למה כל טענה שהפרקליטות לא נוהגת כשורה מציירת כביקורת, או לחלופין שזה לא צריך להיות, וכל ביקורת על נתניהו אפילו, על כל הימין, מתקבלת בברכה בתרועות ושופרות. ולמרות החשיפות של אלה חסון וסגל, מצניעים, בקושי עושים פולו-אפ לדברים, להשתיק, להסתיר, לחפות. וגם אני נגד חקירות סלקטיביות. כל אחד שצריך לחקר, יחקר. לא משנה דעתו הפוליטית. הבנתי אותך פיני, מיד אנחנו נשוב אליך להמשך הדברים. בתיה, אני רוצה לתת גם לך את רשות הדיבור, 90 שניות ראשונות, להציג את עמדתך לצופים, בבקשה. טוב, ראשית, חשוב לדעת, וכל אחד יודע, מי שלמד אזרחות בבית הספר, יודע שיש כל משטר דמוקרטי, הוא מושתת על הפרדת רשויות. לכן הרשות המשפטית וגם המשטרה, בתי המשפט, חייבים להיות עצמאים, חייבים לנהוג באופן שאינו תלותי בפוליטיקה. זה א' ב' גם למשילות, למשילות במדינה דמוקרטית, אבל גם לאמון הציבור במערכות הביצועיות. עכשיו, ועדת חקירה, צריך להבין שוועדת חקירה זה משהו חריג, זה משהו יוצא דופן, כאשר או שהממשלה או שהכנסת בוחרת ועדה גם אמורה להיות בלתי תלויה. האם זה אפשרי בכלל בעידן שלנו? אני חושבת שלא, בוודאי לא כרגע. בוחרת בעצם נושא שהיא אומרת, בנושא הזה אנחנו נחקור או את מח"ש או את המשטרה,
או את הפרקליטות. זאת אומרת, אנחנו, אנחנו נתגבר על עניין ההפרדה וחוסר התלות, ואנחנו עכשיו נבדוק את הרשות המקבילה לנו. הדבר הזה צריך להיעשות בצורה מאוד זהירה, וכאשר באמת התנאים הם א-פוליטיים, ולא בסיטואציה הקיימת היום, שיש פוליטיזציה בכל דבר. בואו תשבו בנפשכם הצופים, שכן נקבעת ועדת חקירה על הגילויים של עמית סגל. הרי מי יתקע לידינו, מי יהיו האנשים שיגיעו ועדת... רותי, לצערי תם זמנך, אבל תדאגי. רק התחלתי. רק התחלת, אז את יודעת מה, אני ממשיך איתך כבר עם שאלה, אחרי שפתחת את דברייך. אני רוצה לשאול אותך, בכל זאת את רואה את כל אותם גילויים שבעיניי לפחות הם גילויים באמת מזעזעים על התנהלות של המשטרה, אנחנו ראינו את החשיפות של עמית סגל, את לא חושבת ששווה בכל זאת להקים איזושהי ועדת חקירה שתבדוק מה הולך עם כל ה... בעיקר בתיקי נתניהו, ניגודי עניינים, כן ניגודי עניינים, לא ניגודי עניינים, חשיפות כאלו ואחרות, זה לא מטריד אותך? אוקיי, בוודאי שזה מטריד אותי. החשיפות של עמית סגל, כבודם במקומה מונחות, אבל יש לנו במקביל עוד חשיפות. יש את החשיפות של סביב פרשיית הצוללות, יש לנו חשיפות למשל סביב עניין הקורונה, איך מתנהל, איך המדיניות, איך נקבעת פה מדיניות במדינת ישראל, האם לעשות סגר או לא לעשות סגר סביב הקורונה, האם לא מן הראוי לפתוח ועדת חקירה בנושא הקורונה. יש הרבה מאוד נושאים מאוד מאוד מטרידים, ועיתונאים חרוצים ונאמנים וישרים כמו עמית סגל הם מביאים גילויים, אבל לא רק הוא, יש גילויים מנגד לכאן ולכאן. וזו הסיבה, אני חושבת שזו הסיבה שבתקופה כל כך פוליטית שכל דבר נגוע בפוליטיזציה, ועדות החקירה עצמן עלולות להתאפס כמשרתות אג'נדה פוליטית. הרי אנחנו רק נחמיר את הסיטואציה וגם נגרום לעוד יותר אי אמון במערכות הללו. באתי הדברים אכן מובנים, תודה לך. אני רוצה שתגיב על הדברים עכשיו, פיני. אתה אמרת שהצטרפת לפוליטיקה ממש בשנה האחרונה, ואתה כן מוטרד מהדברים שנחשפו. בוא תסביר למה לדעתך, עוד הפעם אולי תדגיש, לעומת הדברים שאמרה כאן באתי, למה אתה כן חושב שזה חשוב שתהיה פה ועדת החקירה? אני חושב שמי שרוצה למנוע חקירה ובדיקה, יש לו מה להסתיר. זה נקודת המוצא שלי. אם באתי דיברה על הפרדת רשויות, אני רוצה להזכיר לכם שהפרדת הרשויות הופסקה לפני כ-30 שנה בהתערבותו של השופט אהרון ברק. אין הפרדת הרשויות. מערכת המשפט שולטת במדינה למרות קיום ממשלה נבחרת. זה לא משנה מה אנחנו שמים בקלפי. ועובדה שהרוב אומר ימין ונתניהו, והעולם בשלו נוהג. אם מערכת המשפט יכולה לבטל חוקים, להגיד מהממשלה מה לעשות, בכל מיני נושאים, זה בפירוש הפסקת הפרדת הרשויות. וזה לא יכול להימשך כך. אני חוזר שוב, אין מה לפחד מחקירה. אמרת לבדוק את הקורונה. הקורונה עוד לא הסתיימה, מה יש לבדוק פה? מי יודע מה הצעדים שצריך לעשות? צריך לבדוק את הדברים שיש עליהם עדויות, במיילים, בהקלטות. שלא לדבר על הקלטות של מנדלבליט ואשכנזי. למה הם מוסתרות בכספות? הנה הדברים הכי ברורים, ובאתי, אני אשמח שתגיבי. אני רק אעזוב אתכם עכשיו למספר דקות ואתן לכם לדבר ביניכם. אתם בבית מוזמנים להיכנס כמובן לאתר ולאפליקציה, להצביע ולהשפיע. אל תשאירו פה את האורחים בחלל ריק. הם רוצים לדעת מה אתם חושבים. בואו נהיה מנומסים כלפיהם. אנחנו גם רוצים לראות את התגובות שלכם לגבי הסוגיה הזו. ועדת חקירה על מערכת אכיפת החוק, כן או לא. רבותיי, הבמה שלכם, בבקשה. אדרבה, אם אתה חושב באמת שקיימת פה איזושהי בעיה, תקדם את זה בצינורות המקובלים, כמו למשל מוסד מבקר המדינה. יש היום מבקר המדינה, אגב, עמית סגל, כל החומר שהוא הביא, זאת הייתה ממעטפה שהונחה על שולחנו של מבקר המדינה. יש לנו מערכות שבדיוק, יש לנו את מערכת מחש, יש לנו את מוסד מבקר המדינה, ועוד מסודות. עכשיו, אגב, נתניהו עצמו בכל שנות שלטונו, לא הקים ועדות חקירה. עכשיו כשזה בא לשרת אותו, אתם באים ויוצאים מהדבר הזה, הרי ברור שזה נגוע בפוליטיזציה. זה דבר הרי באמת שלא היה לידע. ובנוגע לנקודה של בנוגע לנקודת של שמערכת המשפט שולטת כביכול על החוק במדינת ישראל וכולי, אדרבה, תשנו את זה בכנסת. יש פסקת ההתגברות שעומדת להיות מחוקקת ומוצעת פעם אחר פעם. מדוע נתניהו עצמו לא מקדם את הדברים הללו? תראו, אם יהיה רוב, הרי הדברים האלה יקודמו. בוודאי שלהשתמש בוועדת חקירה ככלי, זה
פשוט לא, זה לא במטרה לבוא ולהגיד, אוקיי, אנחנו עכשיו רוצים משהו טהור, נקי, לא נגוע, לא נגוע, אלא זה פשוט לקחת כלי ולהגיד, גם הכלי הזה ישרת את הצרכים הפוליטיים שלנו, וזה בעיניי דבר חמור שרק יגביר את האי אמון הציבורי בממשלה. אוקיי, אז אני אגיד לך כמה דברים. קודם כל, אנשים, אמרת מבקר המדינה, מבקר המדינה גם לצערי הרב, פוחד ממערכת המשפט. נתניהו מינה אותו, אני מזכירה לך. לא, זה לא משנה מי מינה אותו. הם פוחדים ממערכת המשפט, כולל שפן יורלה להם כל רע, אם יפסקו או יגידו מילים נגד מערכת המשפט. חברי הכנסת עצמם, שאמורים לחוקק את ועדת החקירה, גם הם שפנים בציור. אבל חברי הכנסת זה הנבחרים? כן, הם נבחרים. כנראה נבחרים לא מספיק מתאימים. אם הם פוחדים להגיד מילים נגד מערכת המשפט, פן יתפרו להם תיקים, והם ראו הוכחה יפה. אם הצליחו לתפור תיקים לראש הממשלה, אז מה אנחנו עזובי הקיר? וזאת הסיבה. אני אומר שוב, לא לפחד מבדיקות וחקירות. גם בעניין הצוללות, למשל? בדיקה בחקירה היא ביקורת בונה. רגע, אתה תתמוך גם בוועדת חקירה בעניין הצוללות, פרשיית הצוללות? כן, ודאי. עד רבה, למה אז לא שמענו את קולך? כי אז לא נשאלתי על זה. אוקיי. האם באמת, יש פה... נושא החקירות, נושא הצוללות נחקר במחש, בלב 433. כן, אבל אתה בא ואומר, אנחנו נוציא עכשיו את הנושאים הללו מהמוסדות שאמורים לחקור את הדבר, ואנחנו נייצר ועדות חקירה חוץ פרלמנטריות שהכנסת עצמה בוחרת אותם, או הממשלה. תראה, זה דבר... לצערי חובה, מי יחקור את החוקרים? אם אנחנו חושדים, בלו בקטן, שמערכת המשפט חולה, חולה אנוש, ואין מי שיבדוק אותה, ואין מי שיבקר אותה, ואין לך. מי שישפוט אותה, אז מה לעשות? בואי נשאל אותך, מי ימנה את החוקרים שיחקרו את החוקרים? זאת שאלה אחרת. יפה, זאת בדיוק השאלה הפוליטית. הרי אין ספק בכלל שהיום אי אפשר למנות חוקרים בלתי תלויים. הרי מיד כל אחד יאושם בפוליטיזציה. הרי ברור לך שאם הכנסת, בוא ניקח את ועדה לביקורת המדינה, ועדה לביקורת המדינה שאמורה להצביע על ועדת חקירה, כן? ועדה לביקורת המדינה מחזיקה היום ברוב של הליכוד, אגב, בגיבוי כחול לבן. אי אפשר היום למנות ועדת חקירה בלי הסכמה של הליכוד. מי ימנה? מי ייתן לה את הסמכויות? ברור שזה עניין פוליטי. זה שיצא, אולי נעביר חוקרים מחוץ לארץ, שהם לא נוטים פוליטיים. נפלא, אתה יודע מה, אולי נחזיר את המנדט הבריטי. לא. מה אתם אומרים? הצעה מעולה. ככה אנחנו לא נאבד את המדינה שלנו. אולי כן, אולי נפסיק עם העצמאות שלנו. אבל אני אומר שוב, חובה, אם יש ספק, אז אין ספק. כן. יש ספק, בודקים. הפחד מבדיקה מוליד אשמה. זאת אומרת, מי שמתנגד לבדיקה, משמע שיש לו מה להסתיר. כמו שהסתירו את כל התיקים שלא היו לאנשי ימין, אם זה לגבי אשכנזי, ואם זה לבני גנץ, את כל התיקים שלהם מאתגרים, שמים בכספות, לא חוקרים, לא בודקים, אין עניין לציבור, זאת לא מערכת שיכולה להמשיך, אם דיברת כבר על אמון העם, במערכת המשפט, אמון אמר כבר מתרסק, הוא מגיע כבר לאפס כבר. והאם ועדת חקירה שמורכבת מאנשים פוליטיים, או שאנשים פוליטיים בחרו את הרכב חבריה, היא באמת תגביר את האמון הציבורי? הרי זה ברור שזה למטרות פוליטיות פר אקסלנס. אני לא ראיתי את נתניהו, עם כל הכבוד, מקדם נושא של ועדות חקירה בפרשיות אחרות שנגעו אליו. לכן, אין ספק שבעת הזאת שהפוליטיזציה נגועה בכל התחומים של החיים שלנו. אי אפשר, הרי אנחנו בודקים, מה זה לא נבדוק? יש לנו מערכת משפט, יש לנו מחש, יש לנו מוסד. סליחה, אתה חיכית למוסד מבקר המדינה בתחום חקירה. חברים, לצערי הרב, בוא נמצא קודם את מבקר. כמעט תם זמננו, אני רוצה לתת לכל אחד מכם לסגם 30 שניות אחרונות. בסדר, תוכלו להתייחס ב-30 שניות האחרונות שלכם. נתתי לזה להתפתח גם, ואני אפילו לא אשאל אתכם שאלות לסיום. רק אני מזמין אתכם בבית, באמת יש לנו דקה אחרונה בהחלט. אתם צריכים להצביע עכשיו, להשפיע ולהכריע. מי צודק לדעתכם? באתי, אנחנו נתחיל איתך. רצית לסיים את דברייך. 30 שניות אחרונות לפנות לצופים. בבקשה. ללא ספק שבאופן קטגורי אני לא פוסלת ועדות חקירה. בעת הזאת, ועדת חקירה, כל ועדת חקירה אשר תקום, בוודאי לפני שמבקר המדינה מיצה את החקירה שלו,
היא ועדת חקירה, תהיה ועדת חקירה פסולה, נגועה בפוליטיזציה עמוקה, שיורדת עד שורשי הנושא. אנחנו רואים את זה, שהשמאל קורא לוועדות חקירה מסוג אחד, והימין קורא לוועדות חקירה מסוג אחר, לכן זה רק יסלים את המצב, ברמת הימין בציבור. בדיה, תודה, תם זמנך. ולכן אני ממליצה לחכות עד להמלצות מבקר המדינה. הדברים מובנים, בדיה. ובעקבות ההמלצות, כמובן שאפשר להקים ועדת חקירה. תודה, ופרגנתי לך בעוד איזה 5-10 שניות. פיני, גם אתה, 30 שניות אחרונות בהחלט, בבקשה. אני אסכם ואומר שאנחנו מבקשים ועדת חקירה פתוחה, עם מצלמות, לא נסתרת, והעם יגיד את דברו בעקבות מה שהוא ראה בדיונים בוועדה. אני לא ממתין לפסיקת השופטים של הוועדת חקירה. אני ממתין רק שהנושא ייבדק לעומק, ואם באמת אין לכם מה להסתיר, תקימו את הוועדת חקירה עם חשיפה לציבור בצילומים ובהוכחות, והעם יגיד את דברו בקלפי. תודה לך פיני ותודה לך בתיה. אנחנו סיימנו עכשיו את האימות הראשון שלנו להיום, אבל כדאי לכם להישאר איתנו. מיד אחרי הפסקה קצרה נשוב אליכם עם דיון נוסף על הסגרים הליליים, כל הסגרים באותם ערים אדומות, האם הדבר נכון, לא נכון, אפקטיבי, לא אפקטיבי. הפסקה קצרה ומיד שבים אליכם. חזרתם אלינו תוכנית האימות כאן בפארק הלאומי ברמת גן. אנחנו עם האימות השני שלנו להיום. כולנו ראינו את ההכרזה על אותם ערים אדומות ועל הסגרים הליליים שמלווים אותם בימים האחרונים. הבאנו איתנו שני אורחים שנסו לשכנע אתכם האם סגר לילי או סגרים בכלל זה דבר נחוץ עכשיו במגפת הקורונה, האם זה אפקטיבי או לא אפקטיבי. אני מזמין אתכם כבר עכשיו להיכנס לאתר ולאפליקציה ולהתחיל להיערך להצבעה. בואו נכיר את האורחים. שלום לך אריק. שלום. בוא תציג את עצמך לצופים בבית, מאיפה אתה מגיע? דוקטור אריק סיטון, אני מנהל הרפואי של הרצליה מדיקל סנטר, הרבה שנים בצבא. הבנתי, רופא, אתה מתעסק בבריאות, אני מניח שיש לך הרבה מה להגיד על הנושא הזה, מיד נשוב אליך. שלום לך אליי. שלום. בוא תציג את עצמך גם לצופים בבית. אני מפיק מסיבות לאן ריקודים לטינים, אני עובד גם בחברה להתפתחות אישית ויזמות ומוביל תנועה שנקראת הדיבידנד הישראלי. הבנתי, אני מניח שאתה יש לך זווית ראייה שונה לגבי הסגרים בתור אחד שאתה אומר מפיק מסיבות, יש לך... יותר מן ריקודים לטינים, זה הכי צמוד שיש. הכי צמוד, הבנתי אותך. נהדר, אז מיד ניתן לכם להתחיל לדבר, לכל אחד מכם יהיו 90 שניות ראשונות להציג את עמדתו. יש למישהו מכם העדפה? מישהו רוצה להתחיל את דבריו? אני אתן לו את הכבוד. נהדר, אז אריק, 90 שניות ראשונות להציג את עמדתך לצופים, בבקשה. שלום, אנחנו לקראת החמרה מאוד קשה של המחלה, של הפנדמיה. אם חשבנו שבגל הראשון, בעזרת סגר כללי ובעזרת סגירת הגבולות, אנחנו השתלטנו, אז אנחנו רואים עכשיו עלייה מאוד מאוד חריפה בחולים הקשים, בחולים המאושפזים ובנדבקים. לא צריך להתבלבל, מה שאנחנו רואים עכשיו, הנדבקים שאנחנו רואים עכשיו, את התוצאות אנחנו נראה בעוד שבועיים, שלושה שבועות, חודש. לכן חשוב מאוד עכשיו לקחת את הצעדים. את הצעדים הנחוצים, ולצערי אני לא בעד סגר. אבל כמו שלפעמים אנחנו ברפואה קוטעים איבר כדי להציל את הגוף, אנחנו כרגע במצב שאנחנו חייבים לקטוע בצורה דרסטית את השרשרת. וזה אומר סגר בערים האדומות. זה אומר סגר לילי, כי זה המעט שאנחנו יכולים לעשות. זה הרע במיעוטו. זה לנסות לעצור איפה שאנשים נפגשים בלילות, במסיבות, בחתונות, באירועים, במסעדות. זה נחוץ, זה לא רצוי, זה נחוץ, כדי שאנחנו נוכל עכשיו לעצור במגזרים או בערים שכרגע התחלואה משתוללת, לעצור כרגע את ההדבקה. אנחנו מאוד לא רוצים להגיע לסגר מלא. אריק, תודה, תם זמנך. מיד אני אתן לך להמשיך את דבריך, אל תדאג. אילי, אני רוצה גם לתת לך את רשות הדיבור. 90 שניות ראשונות לצופים בבית, בבקשה. כן, אז באמת אריק אמר שהשתלטנו על המחלה, השתלטנו על ההידבקות, אז זה לא עבד בסגר הראשון, זה פגע בכלכלה בצורה מטורפת. מאיימים עלינו כל הזמן, עוד שבוע, עוד שבועיים, הולכים להיות פה עשרות אלפי מתים. נכון? ככה אמרו לנו. ומה שקורה מעבר לזה, זה שכבר חודשיים קוראים לסגר, או שלושה חודשים, לא קורה כלום, הכל בסדר. התחלואה, או תחלואה שקורית כרגע, היא לא באמת, העומס שקוראים לזה, זה לא באמת עומס. יש כרגע, כבר הבדיקות אומרות ש... על כל אדם מאומת, יש עוד 10 אנשים בחוץ.
כאילו, זה לא אסון מספיק גדול בשביל שעכשיו ילכו לעשות סגר על אנשים, ישחקו בחיים של אנשים, זה פשוט לא הגיוני. אני יכול להגיד לך שאני זוכר שבסגר הראשון, הכללי, היה את העניין של ה-500 מטר, אבל אפשר ללכת לסופר, אפשר לעשות הפגנות, אפשר דברים בסגנון הזה. אנשים, הייתי רואה הולכים, עושים מסיבות במרפסות שלהם עם החברים. אנשים לא אכפת להם, אנשים לא מאמינים להנחיות של הממשלה, של משרד הבריאות, איזו התנהלות כושלת, בריכה אחת סגורה, בריכה אחת לא סגורה. מה זה השטויות האלה? אף אחד לא מאמין להם, אף אחד לא יקשיב להם, והמצב לא כל כך נורא. איך אמר המנהל מחלקת ניהול של לנדאו? אמר, אין פה מגפה של מתים, זה מגפה של נדבקים, של דיקות. אז די עם השטויות, באמת. אז אותך אליי, הדברים אכן ברורים. אתם בבית, מה אתם חושבים לגבי הנושא הזה של סגרים ליליים וסגרים בכלל? האם אתם חושבים כמו אליי שמדובר באמת על מגפה רק של נדבקים ושאין צורך בכל הסגרים הללו, או שאתם מצדדים במה שאריק אומר וחושבים שבאמת חייבים לקטוע את שרשרת ההדבקה באופן מיידי? אריק, אני רוצה עכשיו לחזור אליך, אתה שומע מה אומר כאן אליי. ותשמע, באמת עולה פה תחושה, אנחנו מנסים כבר הרבה מאוד זמן, כן סגר, לא סגר, סגר חלקי, פה ושם, ובכל זאת אנחנו רואים גם הפגנות, ואנשים כבר מתחילים לאבד את האמון שלהם. אולי הסגרים הללו מיותרים, אולי פשוט צריך לתת לאנשים ככה לצאת החוצה, לצאת לעבודה, ומה שנקרא, לקוות לטוב. לקוות לטוב זה נכון, אבל אנחנו כבר רואים את העומס בבתי החולים, אולי לא בבתי החולים הגדולים במרכז כמו שיבא, יחילוב או בלינסון, אבל כן בבתי החולים שבפריפריה שהיכולת שלהם הם כבר עדיין פחות טובות להחזיק חולים קשים, ואנחנו רואים את המספר של המאומתים עולים, זה נכון. תזכור שמה שאנחנו רואים כיום זה מה שיקרה בעוד 3 שבועות, חודש. החולים הצעירים הקשים יגיעו בעוד 3 שבועות חודש. אנחנו לא רוצים להגיע לזה. סגר מבחינתי זה חורבן. סגר כללי זה חורבן. אני איתך. הסגר הכללי שקרה, התוצאות שלו גם מבחינת הבריאות הוא קשה מאוד. לכן צריך לעשות את זה אזורית. צריך לסגור במקומות האדומים, צריך לסגור בצורה מבוקרת בשעות שהפעילות החברתית היא הכי גדולה שזה הלילה, ולא להגיע למצב כזה שאנחנו נצטרך בעוד 3 שבועות, חודש, חודש וחצי, לקרוא הצילו ולהגיד עכשיו אנחנו סוגרים בצורה כללית את כל המשק לחודש כמו שחלקם קוראים לזה. תודה לך אריק, הדברים מובנים. אני רוצה באמת לתת גם לך אליי להגיב על הדברים, אבל שנייה לפני אני אשאיר אתכם כאן לבד ורק אזכיר לצופים בבית, ייכנסו כבר עכשיו לאתר ולאפליקציה, הצביעו והשפיעו וגם תגיבו, האורחים פה להוטים לדעת מה דעתכם בנושא. רבותיי, יש לכם עכשיו מספר דקות, בבקשה. כן, אני להוט לשמוע מה אתם רוצים להגיד, אז אני מחכה לשמוע. אנחנו חייבים קודם כל כן. להיות ערבים אחד לשני, וזה אומר ללכת עם מסכות, וזה אומר לשמור על מרחק של לפחות 2 מטר, זה אומר לא להתקהל, זה חשוב מאוד לקראת החגים עכשיו, וכמו שאמר לי חבר דתי, הוא אמר לי, העבירות בין אדם למקום, כיפור מכפר, אבל עבירות בין אדם לאדם, כיפור לא מכפר, אז חייבים לשמור אחד על השני. וכשעושים סגר, אם עושים מסיבות, אליי, אנשים יוכלו ללכת לסופרים, יוכלו ללכת להפגנות, יוכלו ללכת לישיבות ולבית כנסת. מה היגיון בזה לעשות עכשיו סגר ולפגוע בכלכלה, לפגוע באנשים? זה עסקים שלהם, הם מפרנסים משפחות. בוא נעצור את זה במקומות. איך אתה יכול להגיד דבר כזה? בוא נעצור את זה במקומות. אתה מסכים איתי? שאנחנו צריכים לקחת את המקומות המסוכנים. כשיש לך זיהום ברגל, אני לא נכון, מסכים שאת המקומות המסוכנים, כמו החרדים לדוגמה, כל... לשים אותם בתוך הדירות שלהם ולא לתת להם לצאת משם. אנחנו לא רוצים הערבים, לעצור אותם. אתה יודע מה הערבים עושים? אנחנו אומרים, לא אוקיי, רוצים לעצור אותם. שבע בערב, הם מקדימים את החתונות שלהם. אנחנו לא רוצים לעצור אותם. שעה שבע בערב. אבל אנחנו רוצים לתת להם את ההבנה שהם צריכים לקחת את זה גם אחריות על ה... ההתנהלות שלהם. אנשים לא מאמינים לכם, אריק. מה זה לכם? אני לא בממשלה. משרד הבריאות. אני לא במשרד הבריאות. אני לא בממשלה ואני לא במשרד הבריאות. אני רופא. הם רוצים לחיות. אני יודע שבסופו של דבר, לראות בחור בין 39, 37, במיוחד ההתנהלות הכושלת הזאת. מונשם,
שנפרד מהילדים שלו, אני לא רוצה לראות את זה. פותחים בריכה כזאת או אחרת, או עד 10 אנשים. מה זה עד 10 אנשים? כי 10 אנשים זה אתה יכול אחר כך לחקור. יש מומת אחד ידביק את כולם. כי אתה אחר כך יכול לחקור מאיפה זה בא ולעצור. כן, דיברנו על זה, הקיאת שרשראות. ראיתי את זה וראיתי בחדשות. אנחנו מצליחים. ארבעה חיות, נקוקות, לנסות להוציא מהבן אדם איפה הוא היה. אבל בגלל זה, אתה יודע למה אנחנו נמצאים עכשיו במצב שלנו? כי משרד הביטחון, כי משרד הביטחון ומשרד הבריאות לא עבדו ביחד, רק בנובמבר. לקח הרבה זמן, להכניס את המשרדים לשיתוף פעולה. אז אנחנו רוצים לעצור. אני ראיתי את ועדת הקורונה. תבוא לראות את זה בבית חולים. תבוא לראות בבית חולים. יש לכם נתונים מה זה חולה קשה, מה זה חולה באונקולוגיה, חולה קשה זה חולה שהסטורציה שלו, זאת אומרת, הרביון חמצן שלו, פחות מ-94%, נכון? בגרמניה בחול זה 90%. 94%. לא, בחול. פה בישראל זה 94%. נכון. אוקיי? נכון. עכשיו, הם יודעים יותר טוב מאיתנו? כן, הם יודעים יותר טוב מאיתנו. כל אחד ההתנהלות שלו. בארצות הברית מתנהלים אחרת, ובצרפת מתנהלים אחרת, ופה מתנהלים אחרת. נכון, אבל... זה הניסיון שלנו. זה הניסיון שלנו. אנחנו לא רוצים להגיע לחולים צעירים מונשמים. אתה לא רוצה להגיע בגיל 37, 39, לראות אנשים שמגיעים לסוף חיים. אנשים מסתובבים בגרמניה בלי מסכות במקום פתוח. זה בדיוק זו בדיוק הטעות. זו בדיוק הטעות עכשיו. זה לא עובד להם. גם בשוודיה. לא, בשוודיה הלכו עם מסכות. בשוודיה הלכו בצורה מאוד מאוד קפדנית עם מסכות. איך שלא תוסגרים והכל עכשיו בסדר. בצורה מאוד קפדנית עם מסכות. פה אני מסתובב ואני רואה אנשים הולכים בלי מסכות, אנשים הולכים למסיבות בלי מסכות, אנשים הולכים לאימון כושר בלי מסכות. וזה חבל, אני רוצה להתאמן, אני רוצה להמשיך להתאמן. אני רוצה להמשיך לרוץ, אני רוצה להתאמן, אני רוצה להמשיך לרקוד. אני גם מאוד רוצה לרקוד. אני גם כן, אני מאוד אוהב מסיבות. אני יכול להגיד לך שאנשים עושים עדיין, אני לא יכול לעשות מסיבות. בוא, תשמרו אחד על השני. בוא נשמור אחד על השני. אנשים, אתמול מי שדיברה איתי אמרה לי, וואלה, אילי, נכנסתי, עכשיו אני צריכה להיכנס כנראה לבידוד. למה? שאלתי אותה. היא אומרת שהייתה במסיבה, כאילו באיזה אירוע, במסיבה ביתית, אוקיי, של חבר'ה וריקודים לטינים, ו... מה שקרה זה שהיה שם חולה מאומת אחד, שהיה במסיבה אחרת, ואז בעצם כולם עכשיו נשלחים לבידוד, אפילו שלא הייתה קרובה אל הבן אדם הזה. אני לא יכול להתייחס לכל חקירה אפידמיולוגית וחקירה, היא לא יכולה לראות את הבן שלה. אני חושב שיש גם לפעמים, יש לפעמים הגזמות, ולכן... אני אגיד לך יותר מזה. שנייה. חבר שלי סיפר לי, ששני חברים שלו התאבדו בגלל הבידוד החברתי שהסגרים האלה גורמים. בדיוק, הסגר כללי הוא אסון. אתה מסכים איתי. מסכים, גם הסגר נכון? בלילות הוא לא הגיוני כשאין לך אתה נתונים. אתה מסכים איתי שסגר כללי הוא אסון. אין לך נתונים. יש לנו נתונים, אנחנו רואים את לכם, קצב, אני הייתי בוועדת הקורונה, קצב שואלים ההידבקות. אותם. מה קורה עם הנתון רואים את קצב ההידבקות, אתה רואה את זה בעיר. אתה רואה מספיק, אתה רואה שבכל עיר כמה אנשים יש מאומתים, כן. כמה אנשים חולים, וכמה תושבים יש. מאומת זה לא מאומת, חולה. לא, אני אומר, אתה רואה, כמה יש מאומת, אני יודע טוב מאוד את ההבדל. אני יודע טוב מאוד את ההבדל, אני יודע כמה יש מאומת, כמה יש חולה, וכמה יש תושבים. ואתה רואה את קצב ההכפלה וקצב הצמיחה של החולים האלה. בוא נעצור את זה. בוא נקטע את זה. אי אפשר לעצור את זה. אי אפשר לעצור את זה. בשיתוף פעולה, בשיתוף פעולה, אין שיתוף פעולה מצד האזרחים, אז אתה רוצה להפעיל עוד כוח? אז אתה רוצה, אז מה אתה רוצה לתת לזה? אנרכיה? אתה רוצה אנרכיה? אתה רוצה שאנשים ידבקו? שיהיה להם נתונים? אתה יודע, באנגליה ניסו לעשות את זה. אומרים חודשיים יהיה מצב קשה. באנגליה ניסו לעשות את זה, אילי. אנשים כבר לא מפחדים. זה לא עבד להם. הם מסתובבים לא פחד. אפילו ראש הממשלה שטען... אפילו ג'ונסון שטען שהוא נותן לחסינות העדר, זה לא עבד לו. לא עבד לו. הוא בעצמו נדבק. אני יכול לספר לך סיפור אישי שלי, סבתא שלי, אוקיי? בבית האבות. גילו שם קורונה, גילו שהיא נדבקה, עוד בעצם, כולם שם נדבקו בעצם, ושלחו אותה לבידוד במקום אחר, את כל הבית האבות שלחו לבידוד. לאף אחד לא היה תסמינים. היא הייתה בדיכאון בבידוד, כי לא יכולנו לראות אותה, אוקיי? אבל לא שמעו על זה בחדשות. בחדשות, בתקשורת, שומעים, זה עניין של שיווק. איך אנחנו הולכים להביא עוד רייטינג? אם לא מדברים על זה בתקשורת, אני לא מעניין לא אותי היו לתקשורת, יודעים שיש מגפה. אם היה צריך לא לפרסם, יודעים, לא היה צריך מגפה. לפרסם רק את התמונות, לא היה צריך לפרסם רק את התמונות של אלה שמתו, אלא גם כל, תמונות של אלה שפשטו רגל. אני מסכים איתך. הסגר הוא אסון. לכן, בוא תעצרו את זה, בוא נקטוע את זה, כן. בוא נסגור את הדברים בצורה מקומית.
פרופסור גמזו, כן. אני מכיר אותו, גמזו. עושה עבודה נכונה בללכת נהדרת, צריך לקטוע את ההתנהלות שלו. אני מאוד אוהב לרקוד, אני מאוד אוהב מסיבות. מה אתה רוקד? רבותיי, תזכור, מהגיל שלי. שנייה, רגע, שנייה שאתם, לפני שאתם מתחילים לעבור לי עכשיו לנושא של ריקודים, באמת אני ניסיתי, כן, זה היה יכול להיות נחמד, אבל לצערי הרב כמעט ותם לנו הזמן, אני רוצה לתת לכל אחד מכם 30 שניות אחרונות לסכם את עצמו מול הצופים בבית, אתם בבית יש לכם דקה אחרונה בהחלט, להצביע ולהשפיע ולהגיד עם מי אתם מסכימים, מבין האורחים כאן. אריק, אני אתן לך להתחיל, 30 שניות אחרונות בהחלט, בבקשה. מסר אחד, בוא נהיה ערבים זה לזה, בוא נשמור אחד לשני, זה אומר מסכות, זה אומר ריחוק של 2 מטר, וזה אומר לשטוף ידיים כמה שיותר, ולא להתקהל. חברים, אנחנו כולנו ערבים זה לזה, ולקראת החגים עכשיו, בוא נשמור אחד על השני. הסגר הוא כלי נחוץ, רע, אבל נחוץ, ולכן צריך להשתמש בו בצורה זהירה, בערים האדומות ובזמנים האדומים. תודה לך, אריק. ושנה טובה. ושנה טובה, כמובן. אילי, אני רק רוצה לתת גם לך את זכות הדיבור. 30 שניות אחרונות בהחלט, בבקשה. מסר אחד, אין להם נתונים. אי אפשר לסמוך עליהם. ההתנהלות שלהם כושלת של משרד הבריאות. אל תקשיבו להנחיות מהבחינה הזאת, תסמכו עליכם. אוקיי? צאו להפגנות בעולם, יוצאים להפגנות נגד הקורונה מול ההתנהלות הכושלת, רואים שזה כבר לא אמיתי, רואים שזה לא שטויות, זה מחלה, זה רציני, אבל זה לא קטלני כמו שמשפקים את זה. מספיק עם הדבר הזה, תנו לנו לחזור לחיים שלנו, תפסיקו לשחק בחיים של אנשים ובעסקים ולפגוע בפרנסה שלהם. אילי, תודה לך. אני מאחל כמובן לשניכם הרבה הרבה בריאות, תישארו עמנו, אנחנו רק ניפרד מהצופים. אתם בבית, אנחנו סיימנו את האימות השני, אבל אני מזמין אתכם להמתין עוד קצת. מיד אנחנו נתחיל את האימות השלישי והאחרון שלנו להיום. כן או לא, עונש מוות למחבלים, נושא מאוד מאוד סוער, יש למה לחכות. הפסקה קצרה וחוזרים. חזרתם אלינו תוכנית האימות כאן בפארק הלאומי ברמת גן, ואנחנו עם האימות השלישי והאחרון שלנו להיום. עונש מוות למחבלים, כמה כבר דובר על הנושא הזה. אנחנו רוצים עכשיו לשאול אתכם ואת האורחים שלנו, האם באמת צריך סוף סוף להכיל עונש מוות במדינת ישראל על מחבלים נפשעים. נמצאים איתנו שני אורחים שנסו לשכנע אתכם לגבי עמדתם. אנחנו כמובן מזמינים אתכם כבר עכשיו להיכנס לאתר ולאפליקציה ולערך להצבעה. אנחנו מיד מתחילים. בואו נכיר את האורחים שלנו. שלום לך, אביאל. שלום וברכה, שמי אביאל שימוני, מקים עמוד פסגת הימין, יוצר ביוטיוב את מגזין הפופוליסט, סטודנט למשפטים. נהדר, נהדר, מיד ניתן לך את רשות הדיבור, ושלום לך מרדכי. שלום, שלום. בוא תציג את עצמך גם. אני מרדכי מירושלים, סטודנט להנדסת חשמל. נהדר, שמחים לארח אותך גם. יש למישהו מכם העדפה, מישהו מכם רוצה לפתוח את דבריו? בכבוד, אני אתן... אביאל, נראה לי אתה באת מוכן, תתחיל 90 שניות ראשונות ותסביר לנו את עמדתך, בבקשה. תודה רבה לכולם שוב פעם על ההזמנה. אני רוצה להסביר את הרציונל של עונש מוות למחבלים. צריך להבין מה השיקולים שעומדים לבית משפט כאשר הוא מרשיע מחבל בעבירה. יש עומדים 4 שיקולים. שיקול הגמול, מניעה ושיקול השיקום ושיקול הצדק. כאשר אנחנו מסתכלים על השיקולים הללו, אנחנו צריכים להבין שבהיעדר סנקציה נוכחית, מה שקורה היום, אין כלים לבית משפט וגם למחוקק להתמודד ולהשיג את 4 השיקולים הללו. היום ההרתעה הנוכחית מדוברת על עונש מוות למחבלים, הדבר לא קורה ולא יעיל. אנחנו כבר רואים מה קורה יום-יום לאחר שמחבל ארור רוצח משפחה שלמה, או רוצח יהודי בנפש, יהודי בדם קר. אנחנו רואים בדיוק מה קורה. אין הרתעה, המלון, הם מגיעים למלון 5 כוכבים. בבית הכלא הישראלי, שמשול באמת להערת נופש יוקרתית, אין סנקציה. ואנחנו צריכים להביא צדק למשפחות השכולות. אנחנו צריכים לעשות עם הצדק ולהביא להם נחמה, כי לא נשאר למשפחה כלום למעט נחמה. יש להם רק אשליה שמא יקיריהם אולי ידפקו בדלת ויגיעו, אבל זו רק אשליה מגוחכת. ומאידך למחבל יש לו תקווה, ודבר אפילו יותר חזק מכסף, יש לו תהילה והוקרה, ואנחנו צריכים לגדוע את זה על מנת לעצור את התופעה. אם היה לנו סנקציות וכלים טובים
להרשיע מחבלים, לא היינו מגיעים לדיון הזה בכלל של עונש מוות למחבלים. עונש מוות למחבלים זה הסנקציה היחידית שיכולה לענות על ארבעת השיקולים של בית משפט. ואנחנו נעלם בדברים. תודה לך, אביאל, אז באמת נחזור אליך מיד. אני רק רוצה לתת גם לך, מרדכי, את רשות הדיבור. 90 שניות להסביר את עמדתך, בבקשה. צהריים טובים, תודה על ההזמנה. תראו, אין ספק שאדם שמגיע ודוקר יהודי מעודד מאבק מזוין נגד מדינת ישראל, מבחינתי אין לו שום זכויות אדם, אני לא מרחם עליו, אין כאן שום דיון אפילו קרוב לזה. השאלה שצריכה לעמוד מולנו, אזרחי מדינת ישראל, האם אנחנו רוצים לתת למדינת ישראל את הכוח להוציא להורג אנשים? האם אנחנו רוצים לתת למדינת ישראל את האפשרות לעשות עונש מוות? כי אם אנחנו נסתכל על ההיסטוריה, איך שהממשלה מתמודדת מול בגץ, הממשלה לא מצליחה לעמוד מול בגץ. אם מחר יחוקק חוק בכנסת, חוק עונש המוות למחבלים, לצערי המציאות מוכיחה שברגע שזה יהיה מחבל ערבי שיתמוך, שידקור יהודי מטעם חמאס או מטעם בגץ, ימצא 1001 דרכים על מנת לפתור אותו מעונש. לעומת זאת, אם חס וחלילה, כמו שראינו בדומה, יהודים שביצעו פעולה כלשהי, הראיות הן מאוד שוליות, ובכל זאת בית המשפט הרשיע אותם. לכן אנחנו צריכים לשאול את עצמנו מבחינה פרקטית, האם עונש מוות למחבלים זה דבר טוב לנו, כאזרחי מדינת ישראל שיהיה, בידיעה שמדינת ישראל לצערי הרב לא תוכל להשתמש בכוח הזה לדברים טובים. זה דבר ראשון. דבר שני, יש עוד הרבה סנקציות לעשות. לדוגמה, להפסיק את הקייטנה. מדינת ישראל רוצה לפעול בחוזקה נגד מחבלים, אין בעיה. שתפסיק את הקייטנה, שתפסיק את... אבל אתה יודע מה, אל תדאג, אני אתן לך להמשיך את דבריך עם איזושהי שאלה. לפני זה אני כמובן פונה אליכם הצופים בבית ומבקש מכם להתחיל להצביע ולהשפיע בשביל האורחים שלנו כאן, הם רוצים לדעת מה דעתכם. אז מרדכי, אני באמת חוזר אליך עם שאלה. אני מבין את הטיעון, באמת שאני מבין פחות או יותר את הטיעון הזה שבגץ עושה ככל העולה על רוחו מבחינת חוקים. בכל זאת אני רוצה עדיין לשאול אותך, עדיין אם אנחנו נקבע בחוק שרצח מדרגה מסוימת של פעולת טרור, אולי של 2, 3, 4 אנשים שדינו מוות, אתה באמת חושב ששופטי בגץ יוכלו להתעלם מהדבר הזה? תראה, אם היית עוקב אחרי המשפט של דומה, היית רואה שלבית המשפט, ברגע שמדובר על יהודים שפועלים ממינים ימניים, כל המושגים של הראיות, של דברים כאלה, של ראיות נסיבתיות, מבחינתם זה המלצה בלבד. אין לי ספק שאם לדוגמה 10 שנים אחורה היה מחוקק חוק עונש של מוות למחבלים, לא היינו רואים ערבי אחד מוצא להורג, לעומת זאת לצערנו הרב, כנראה שהיינו רואים יהודים מוצאים להורג. אין כאן שום... זה דבר ראשון. דבר שני, יש חוק עונש מוות למחבלים. החוק מאפשר לבית דין צבאי, ברוב של 3, לגזור עונש מוות למחבלים. לכן, לצערי הרב, אני גם עוד תמכתי בחוק עונש מוות למחבלים לפני שנים, אבל מהסתכלות היום אני רואה שמדובר בסך הכל בדיון די פופוליסטי. כי החוק קיים, יש כבר חוק. אם הממשלה מאוד רוצה, היא יכולה להוציא להורג מחבלים, ולצערי הרב, לחוקק חוק כזה בכנסת, יאפשר לבגץ לעשות דברים שאנחנו כיהודים ממש לא רוצים שיקרו. הבנתי אותך, מרדכי. אביאל, אני אשמח שתגיב על הדברים שאמר כאן מרדכי, רק לפני כן אני אשאיר אתכם כאן לבד למספר דקות. אתם בבית, יש לכם אחלה תגובות עד עכשיו, המשיכו להגיב לנו, ותרשמו מה דעתכם בנוגע לסוגיה הזו של עונש מוות למחבלים. רבותיי, בבקשה, במה שלכם. תודה רבה. אני אסביר לך, קודם כל, אתה, מרדכי, טועה ומטה לגבי בית הדין הצבאי, כי מה שקורה בבית הדין הצבאי, כאשר מחבל באמת עולה לדין בבית הדין הצבאי, הוא עותר עתירה לבגץ, ואז כביכול הוא עוקף את בית הדין הצבאי ומגיע הישר לבית הדין הגבוה לצדק, ושם אנחנו צריכים כלים וסנקציות. אני מסכים איתך שהשופטים במצב הנוכחי כיום לא באמת יפסקו לעונש מוות למחבלים, אבל אנחנו רוצים ליצור שינוי מגמתי שבו גם השופטים יתחילו לפרש את החוק כלשונו, וכאשר אנחנו נעניק כלים וכמובן נעצור את הקייטנה, כמו שאמרת, אני חושב שבאמת נמגר את הטרור. יותר מזה אני אגיד לך, שזה חשוב מאוד, חשוב מאוד להגיד, לגבי העונש מוות למחבלים, גם מבחינת ההיסטוריה היהודית, הדבר הוא כן קיים בסוגים מסוימים, במיוחד כלפי אויבים. הדבר, גם מבחינת הצדק מוסרי, הוא גם קיים, גם צדק למשפחות הוא קיים. צריך להבין שגם האמרה שעונש מוות למחבלים לא מרתיע, סליחה,
הריסת בתי מחבלים זה דבר שמרתיע, ועונש מוות למחבלים זה דבר שלא מרתיע, הוא גם, הוא חסר ביסוס. לא, לא אמרתי את זה. אני אסגיד לך למה הוא חסר ביסוס. לא, לא אמרתי את זה, אני רוצה סתם להגיד את הביקורת הזאת. כי הם מומחים באים ואומרים שהריסת בתי מחבלים זה עונש מרתיע, אבל הדבר הוא בוודאי לא קורה. הרי הדבר משול לאם תהרוס בית מחבל, המתמחה בעבודת כפיים, הדבר משול שתטיל סנקציה על סנדלר שלקחו לו את הנעליים. הדבר בוודאי אותו דבר. ואנחנו צריכים להבין שכאשר יש קייטנה, והקייטנה לא תפסוק, בגלל שבתי המלון, שאני קורא להם בית מלון, לבתי כלא, זה עבודה פשוט שערורייתית, ופה גם יש ביקורת לשר לביטחון פנים, אמיר אוחנה. אבל לגבי הדברים שאמרת, העונש מוות למחבלים הוא הכרחי, ומי שלא מסכים איתו, הוא באיזשהו מקום נותן לגיטימציה לרציחת יהודים. כי אנחנו צריכים להבין שאין דבר כרגע שנותן למשפחה צדק ונחמה. הם לא יראו את הקרובים שלהם יותר, הם לא יראו את יקיריהם, הם אפילו לא יראו אותם בוכים. אין ספק, אין ספק. הדבר היחידי שיכול לעצור את הטרור ויכול למגר אותו, זה שאם אנחנו נעשה עם המשפחות השכולות צדק, ואנחנו נעניק להם לחמה, שאותו מחבל לא יושב בכלא, וזוכה לארוחות, 3 ארוחות ביום. זה אני מסכים, צריך להפסיק. והוא עם כל החבר'ה שלו. אנחנו עשינו לדבר הזה לקרות. תראה, אין ספק שכמוני כמוך וכמו כל הצופים בבית, היינו רוצים לראות מחבלים מוצאים להורג. בוודאי. היינו רוצים לראות מחבלי חמאס מוצאים להורג. נכון. אין על כך שאלה. השאלה, האמירה הזאת היא משולה לאדם שלא סיים תעודת בגרות, ועכשיו רוצה להתחיל לעשות תואר שני. אומרים לו, קודם כל תסיים בגרות, אחרי זה תעשה תואר ראשון, אחרי זה תואר שני. אוקיי. הממשלה רוצה לפעול נגד מחבלים, אין בעיה. שתפסיק את הקייטנה, שתפסיק את הבית מלון, שתכניס כל מחבל לצינוק לכל החיים. אז אני, אז, לא, אני חייב להשיב לך. אז כי ישר לקפוץ אמרנו לעונש מוות כשיש לנו קייטנה, לא, קודם אבל, כל בואו נסיים את הקייטנה. נכון, יש לנו את הסנקציות הקיימות, שזה הריסת בתי מחבלים, שעזוב כבר שבר שלא עושים את זה. אז, לא, בנוסף, אז תעשו את זה, ואז נדבר על חוק עונש מוות. בתי כלא ובתי סוהר שמשולים לקייטנות ובתי מלון. אז תפסיקו את זה, ואז נדבר על חוק עונש מוות. הדבר לא קורה, לצערי הרב, הדיבור, ואני חושב ש... מה הכלים הנוספים ייתנו? עונש מוות למחבלים. אבל... אני אגיד לך מה זה ייתן. זה יענה על 4 השיקולים של בית המשפט. אבל זה לא יקרה. זה שיקול גמול, כי זה הצדק במובן, במלוא מובן המילה. אני מסביר לך. כן, אני אסיים את 4 השיקולים ואז תשיב. זה נותן לנו את שיקול הצדק, במלוא מובן המילה. זה נותן לנו את שיקול הגמול, כי אנחנו גומלים לבן אדם כמו שהוא גמל לחברה, לוקחים לו את הזכות לחיים. בנוסף, אנחנו גם מונעים, כי הרי הוכחנו שהם יוצאים מבתי הכלא. גם אם בתי כלא, היו בתי כלא קשים. עם הרתעה מסוימת, עדיין הם יוצאים וחוזרים לעשות, לעסוק בטרור. אין ספק. יש להם דבר יותר חזק מכסף. הדבר יותר חזק מכסף זה תהילה והוקרה. וגם אם אנחנו נגדע, וגם אם לא נגדע את הקייטנה בבתי הסוהר, עדיין צריך להוציא אותם להורג, כי הם לקחו את הזכות לחיים ואת תקוותם של המשפחה השכולה. אני יודע יגון מהו. ואני יודע שהכאב הוא קשה מנצוא, וגם אתה יודע את זה. אין ספק. אנחנו, אז אנחנו אבל... צריכים לקחת את חייהם של הרוצחים, כמו שלקחו למשפחתנו. אבל מי יעביר את החוק הזה? הכנסת, הממשלה? בוודאי. אז אם כבר הם יכולים להעביר את החוק, אז שיטילו סנקציות, יפסיקו את הקייטנה. אמרתי לך, זה לא כמו אדם שלא מצליח לרוץ 2 קילומטר ורוצה לרוץ את המרתון. זה לא סותר. אז שיפסיקו את הקייטנה. זה לא שאני נגד דירות, אני לא מגיע מגישה של זכויות אדם חס וחלילה או דברים כאלה. מבחינתי מחבל ערבי שדקר יהודי, אין לו שום זכויות אדם. בדיוק. אבל לצערי הרב, אני אומר, אם הממשלה יש לה כוח, אז שתפסיק את הקייטנה, שתפסיק את המימון של הרשות הפלסטינית. רבותיי, ואחרי זה נדבר על העונש מוות. רבותיי, אנחנו כמעט מסיימים. בכל זאת אני רוצה להספיק אולי מעט שאלות, ואז ניתן לכל אחד מכם לסכם את דבריו. אביאל, אני קודם כל רוצה לפנות אליך. אתה שומע מה אומר כאן מרדכי, אומר לך, בסדר, אני בעד, אבל אני חושב שהחוק הזה הוא לא אפקטיבי, לא יעשה בו שימוש. אתה חושב שאם עכשיו יועבר בכנסת החוק הזה של עונש מוות למחבלים, בג"ץ אכן יעשה בו שימוש? זו שאלה נבונה מאוד, ואני אשיב עליה. כמובן שצריך להבין שבג"ץ, נכון, במציאות של היום ובאג'נדה הפוליטית שהוא משרת, הוא בוודאי לא יוציא לפועל את החוק הזה, לא יוציא להורג ולא יוציא להורג את המחבל הרוצח. אבל מה שאנחנו צריכים זה לעשות שינוי כולל. זאת אומרת שאנחנו גם צריכים לשנות את בג"ץ מבפנים, שאנחנו מעבירים עליהם ביקורת יומיומית, ובנוסף גם לתת כלים לבית משפט, כאשר יקומו ויבואו שופטים טובים, שופטים שמפרשים את החוק כלשונו, שופטים אובייקטיביים, ואז כן יש שימוש. אנחנו צריכים להעביר את זה בחוק ובחוקה, אנחנו צריכים להכניס עונש כזה שתהיה נסנקציה כזאת. נכון, לנו חוקה, יש לנו חוקי יסוד, לאט לאט אנחנו מרכיבים חוקה, הם מרכיבים את החוקה, זה גם טיפה מוטה, מי שלומד משפטים הם מבין בתחום. יותר מזה אני אגיד לך, אם אנחנו נדאג לדברים הללו, ואנחנו גם נביא שופטים טובים יותר, וגם נכניס את החוק הזה שהוא חוק הכרחי, נמגר את הטרור. כי עכשיו בסנקציות הנוכחות אין מיגור טרור, כל יום נרצחים פה יהודים באשר יהודים, דורשים את ליטרת הבשר שלהם. אז תשכנע את הממשלה להטיל סנקציות ולהפסיק את הבתי מלון. נמתין עם זה בינתיים. מרדכי, באמת שאלה קצרצרה. אני רק חוזר לתחילת הדברים שלך. אתה אומר שאתה מאוד מאוד פוחד שיושם עונש מוות גם כלפי יהודים. נכון.
מבחינתך, יש כאלה שאומרו ויגידו, אין בעיה שיהיה עונש מוות למחבלים ערבים. לא, חס וחלילה. חס וחלילה. כלפי אנשים, זאת אומרת, אדם נשפט לפי מעשה ולא לפי המוצא אתני. השאלה זה גם לא ערבי יהודי, השאלה את מי אתה תוקף. ערבי שדוקר יהודי עכשיו בתל אביב או בשומרון, הוא מבחינתו תקף את מדינת ישראל. זה מאבק מזוין נגד מדינת ישראל. ברגע שיהודי, נגיד לצורך העניין, האירוע בדומה, שבו שרפו תינוקות, אפשר להזדעזע, אפשר לא להזדעזע, אבל זה לא הייתה תקיפה נגד מדינת ישראל. התקפה לא כוונה נגד מדינת ישראל. לכן ההשוואה בין ערבים שדוקרים יהודים ובין יהודים שדוקרים ערבים, ולהגיד שלשניהם יהיה עונש מוות, לדעתי זה מזעזע. הבנתי. הנקודה אכן ברורה. אני רוצה לתת לכל אחד מכם 30 שניות אחרונות בהחלט לסכם את דבריו. מרדכי, אני כבר נמשיך איתך ב-30 שניות אחרונות. בבקשה. אני אומר, אני אדגיש, אין ספק שמחבל ערבי שתמך במאבק מזוין נגד מדינת ישראל, דקר ערבי מסיבות אידיאולוגיות, אין לו שום זכויות אדם, אין לו שום זכויות לחיים. השאלה כרגע, מה אנחנו צריכים לעשות? לדעתי, המטרה הבאה היא זה להטיל את הסנקציות גם על המחבלים בבתי הכלא ולהפסיק את בתי מלון ולהפסיק את המימון של הרשות הפלסטינית. אחרי שזה יקרה, נוכל לדבר בנחת על עונש מוות, ולדעתי הדברים האלה כבר יהיו מספיק אפקטיביים. תודה רבה לכם. תודה לך מרדכי, תישאר בינתיים, ניתן גם לך, אביאל, לסיים את דבריך, 30 שניות אחרונות בהחלט לצופים, בבקשה. אני אשיב גם בזריזות על הדברים שנאמרו, אני לא חושב שזה סותר, אפשר לעשות את שני הדברים, גם להטיל סנקציות חמורות בבתי הכלא הישראלים, ובנוסף להטיל עונש מוות למחבלים. צריך לעשות צדק מהותי, המשפחות השכולות שלא יראו את יקיריהם יותר לעולם, ולמחבל עומדת תקווה בבית הכלא, 3 ארוחות ביום, צריך לגדוע לו את הזכות לחיים. אנחנו צריכים לעשות צדק עם המשפחות השכולות, שיגונם יהיה בו מעט נחמה, שהם יקבלו מעט נחמה על הסבל שנגרם להם, ואני חושב שזה דבר הכרחי, וגם צריך לשנות את שופטי בגץ מבפנים, כדי שהדבר יקרה ויתנצל. תודה רבה לך, אביאל, ותודה לך, מרדכי, שהייתם איתנו. וזהו, חברים, אנחנו סיימנו עוד תוכנית של העימות כאן בגן, בפארק הלאומי ברמת גן. אנחנו משאירים אתכם בינתיים עם המשך צפייה מענה, וניפגש בתוכנית הבאה, להתראות.